פסטיבל אוכלים כשר השישי בנתניה יצא לדרך. אלפים הגיעו אתמול לפארק אגם החורף ונהנו מעשרות מסעדות, דוכני מזון, יריד אומנויות, הפעלות לילדים, הופעות ועוד. לאורך האוקיינוס, ביום סתיו אפור, ואני מחושף. אחלה פסטיבל, באמת. נורא מתאים לכל המשפחה וזה מאוד נחמד. בבקשה אחי, סנדוויץ' בריאות, סנדוויץ' הכי טעים בארץ. זה כיף לנו שנתניה מביאה לפה אוכל כשר ושיש לנו לאן לצאת ולבלות וזהו, בינתיים אנחנו נהנים פה. אם פספסתם, לא נורא. הפסטיבל מתקיים גם הערב ומחר וגם הזמר שלומי שבת יגיע להתארח. פארק אגם החורף בין 6 בערב ל-11 בלילה, פסטיבל אוכלים כשר. בואו בהמוניכם. מישהו יש לו פתק ביד? בא עם כל הלמי.